אני יורד מהפסים. יונתן, תשמור על עדן עכשיו, באמת, עם האש. שימו על זה את הזיקוק למעלה. הנה זה את החברה שלי. עכשיו נדליק את הזיקוק או שנדליק שם? שלך או של בן? לא, פה, פה. אז אני מדליק עכשיו? פה, פה את הזיקוק. כאן. לא, אפשר לעשות חושך ואז זה מדליק את זה. לא, לא. לא קודם כל. איזה עוגה, וואו. טוב, זה באמת מדורן. אבל מה עם הזיקוק? זה בגלל המזגן. זיקוק, תדליק. לפני שהיא מתמלאת בשעבה. מה עם הזיקוק? מי לוקח אותה? לא, זיקוק, זיקוק. זה זיקוק? כן, זיקוק. איך מדליקים? אדית באמצע. לא יודעת. פה, למעלה. תיזהרו. בשחור אדית. נראה לי עם הגפרור. טוב, זה באמת נהיה פה. טוב, תעזבו את ה... זה לא עובד. איך את יודעת שזה זיקוק? וואו! היום! יום הולדת היום! אוקיי, אני חושבת שאני... עכשיו מרימים אותם. הסוכריה הזאת. זה בכלל מזל. זה בסדר. זה כן, זה בסדר. מזל.